בראשית יפתח בכבוד בעל אכסניה הרב הגאון הרב ישי לוי. עשינו החלפות, הוא נסע לארץ ישראל ואני באתי כאן לארצות הברית בדרכי למקסיקו. כאן זה רק תחנת ביניים, וזה המקום להודות לרב החיים קורסון ורעייתו, יאריך השם ימיהם בטוב ושנותיהם בנעימים, שבאו לקבל את פניי ומחסים לנו אכסניה, וגם להביא אותנו למקסיקו. קדוש ברוך הוא ישלח ברכה והשלחה בכל מעשה ידיו, מתוך בריות גופה ונוער המעליה. אני רוצה גם לקדם בברכה את הרב נפתלי, מראשון לציון, ראש מוסדות בית נשיא, שבמשך שנים רבות מסרתי שם שיעורים במוסדותיו, מוסד פאר שנמצא בראשון לציון, הוא כרגע מקים מקווה טהרה גדול בשכונה של אלפי תושבים, שאין שם מקווה טהרה, חוץ מזה שהוא מפיץ טהרה בכל רחבי ארץ ישראל, עורך כנסי טהרה, ופועל גדולות ונצורות למען טהרתם של נשות ישראל. אני רוצה להקדיש את השיעור לרפואת מרת ברכה בת רבקה מטל בתור שעה חולי ישראל. קדוש ברוך הוא ישלח לה רפואה שלמה, רפואת הנפש, רפואת הגוף, יאריך ימיה בטוב ושנותיה בנעימים. אנחנו נמצאים ימים ספורים לפני חג השבועות. בעזרת השם בשבוע הבא ביום שלישי בלילה כבר יהיה חג השבועות. והייתי רוצה לעמוד על נקודה אחת, והיות ואני רואה כאן אנשים שכבר היו בבוקר, אז מה שאני אעשה, אני אשנה את השיחה. שלא תגידו, באנו בחינם, אז אני אשנה את השיחה. אתם מכירים את הסיפור עם הרב מפונביץ'. הרב מפונביץ' הגיע לאיזה עיר אחת כדי לדרוש, והוא דרש, פתאום הוא הגיע למקום אחר לדרוש, אחר הצהריים הוא ראה את אותם אנשים שהיו שם, באו עוד פעם. אז הוא כנראה רצה להגיד את הדרשה הזאת גם שם, אז הוא אומר, תשמע, אני רואה שבאו אנשים עוד פעם, סימן שהם רוצים לשמוע את זה עוד פעם, אז אני אחזור על זה. אבל אנחנו בעזרת השם נלך לנושא אחר, ברצות השם יתברך, ונלמד איזשהו יסוד בעבודת השם. ידוע לכולם שהמטרה שירדנו למצרים, כמו שנאמר בתורה, הייתה מתוך מטרה אחת, תעבדון את האלוקים על ההר הזה. המטרה היא להגיע למעמד הר סיני ולקבל את התורה. לא רק שזאת המטרה, גם לאברהם אבינו בברית בין הבתרים נאמר, ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ עולהם, ועבדו ועינו אותם 400 שנה, וגם תגוי אשר יעבוד עודן אנוכי, ואחרי כן יצאו ברכוש גדול. מה זה רכוש גדול? אם זה כסף, אז אנחנו אומרים, אל שלך קדוש, אל תכניס אותי ואל תוציא אותי, מי ביקש ממך? יכניס אותך כדי לתת לך רכוש, אל תכניס למצרים ואל תוציא אותי מצרים. מה זה רכוש? אומר על שך הקדוש הכוונה לתורה. אין לנו רכוש יותר גדול מזה. זה הרכוש. אורייתא קודש בריחו וישראל חד, אז מה הרכוש הגדול? יש לקדוש ברוך הוא תורה, חמודה גנוזה שכנוזה אצלו תו תו קוף עין דל לדורות לפני בריאת העולם, אתה עומד לתנה לבשר ודם. אז זו המתנה שהקודש ברוך הוא כבר כתב אותה, תו תו קוף עין דל לדורות, 974 דורות לפני שנברא העולם. אז הקדוש ברוך הוא נתן לנו מתנה נפלאה, והמתנה הזאת נקראת בשם תורה. הייתי רוצה קצת לעמוד על סדר היציאה ממצרים כהכנה לקבלת התורה. הרי המליכה מיציאת מצרים עד קבלת התורה לקחה 7 שבועות, אנחנו עכשיו סופרים את העומר. אתמול ספרנו 40, אנחנו מתקדמים, 50 יום זה יום קבלת התורה כבר. בואו נראה רגע, נתבונן רגע, מה קרה באותם 50 יום. לפני שעם ישראל יוצא ממצרים, מבקש הקדוש ברוך הוא ממשה רבנו, דבר נא באוזני העם, וישאלו איש מאת רעהו ואישה מאת רעותה כלי כסף וכלי זהב ושמלות. והשם נתן את חן העם בעיני מצרים וישילו. פלא מופלא. אומרים לנו חז"ל, דע לך, שהקדוש ברוך הוא מבקש ממשה רבינו דבר נא באוזני העם וישאלו איש מאת רעהו ואישה מאת רעותה כלי כסף וכלי זהב ושמלות. למה? אומרת הגמרא במסכת ברכות שלא יאמר אותו צדיק ועבדנו ועינו אותם קיים בהם ואחרי כן יצאו ברכוש גדול לא קיים בהם. כביכול היה איזה התניה שאם אני לא אתן להם אז אברהם אבינו יגיד רגע רבנו שלם הבטחת למה לא קיימת?
והקדוש ברוך הוא ברוך גוזר ומקיים, מה שהוא עושה הוא גם מקיים, אז איך אתה יכול לא לקיים את מה שאמרת? אז שאותו צדיק לא יאמר, הבטחת ולא קיימת. אני לא חושב שזאת בדיוק הייתה הבעיה של הקדוש ברוך הוא. כי הקדוש ברוך הוא יכל להסביר לאברהם אבינו, במקום שיסחבו 90 חמורים לובים, יחכה להם הכסף בבנק מזרחי בבני ברק, והכל בסדר גמור, כל אחד שיבוא יקבל כרטיס אשראי, עם 100 מיליון שקל בחשבון, למה צריכים לסחוב 90 חמורים לובים 40 שנה? ולתת להם כל בוקר לאכול לפני שאתה מתפלל, כמו שכתוב, ונתתי 10 וסלחה לי בהמתך, ורק ואכלת וסבלת. אז זה כל הסיפור שמונח כאן, כדי שלא יאמר אותו צדיק. חוץ מזה שהקדוש ברוך הוא אמר שנבוא לארץ ישראל, הוא יביא נגעים בתוך הקירות, כדי שעם ישראל יצטרך לשבור את הקירות, ובתוכו יהיה כסף. אז מחכה לנו כסף בכל מצב שם. למה צריך לסחוב כסף ממצרים? דבר נא באוזני העם, והשם נתן אתכן העם, צריכים למה שנקרא, לעשות הפיכת טבע. כי בדרך כלל מי רוצה לתת כסף? אף אחד לא רוצה לתת כסף. כל אחד שומר את זה תמוד לחזה, מי נותן כסף? אחד שייתן כסף, והשם נתן אתכן העם, וישילום, אמרו תיקחו בקשה, מה אתה רוצה? קח, בקשה, נתן. ואין לך אחד מישראל, אומרת הגמרא, שיצא בפחות מ-90 חמורים לובים. לקחתי פעם מחשבון, עשיתי 90 כפול 60 ריבו. מבני 20 ו-60, כל אחד לקח חמור. יצא לי 54 מיליון חמורים. מאיפה יש כל כך הרבה חמורים? אחד אמר לי, במצרים יש מספיק מזה. טוב, אבל אני צריך לדעת, 54 מיליון חמורים, מאיפה הביאו שם? אלה היה יבוא מסין של חמורים, מאיפה תביא חמורים? טוב, אבל במצרים, כמו שהגמרא אומרת, שהיו גם מחשפים קרשים, היו לוקחים קרש והופכים אותו לחמור. כך מביאה הגמרא, בזעירי, שהגיע למצרים ושכר באביס מחסר חמור. הוא לא בדק אותו קודם, כי במצרים כל קרש הפכו אותו להיות חמור. אז במילא הוא שכר, ונתן לו לשתות, פתאום התברר לו שהוא יושב על מדף של קרש, והחמור התעדף, זה היה חמור מחושב. נו, אז בכל אופן, זה מה שכתוב. כל אחד יצא עם 90 חמורים לובים. מה זה המספר 90? הוא אומר הפרשים, כי שלא יאמר אותו צדיק. צדיק זה 90. שלא יאמר אותו צדיק, ועבדנו בינו אותם, לכן כל אחד דקר בשביל הצדיק, יקחו 90 חמורים. טוב, בסדר. יוצאים עם ה-90 חמורים, ויוצאים לדרך, יוצאים ממצרים, עוברים את ים סוף, כתוב בחז"ל הקדושים, שהקדוש ברוך הוא שכנע את המצרים למלות את כל הרכבים שלהם, כל סוס רכב פרעה, למלות אותו בתכשיטים. למה? כי הם לא רצו לרדוף אחרי בני ישראל, אמרו די מספיק דם וספרדע וכינים ודבר וערוב, די מספיק. הם לא רצו, הם לא רצו לרדוף, אז מה עשה? אמר פרעה, כל מי שיוצא יעמיס עכשיו את כל הרכבים שלו, יעמיס בתכשיטים, בכסף וזהב, הכל יהיה מועמס, הכל יהיה שם בשפע, נו יפה מאוד. ברגע שמגיעים למצרים, מגיעים לים סוף, הקדוש ברוך הוא כתוב בחז"ל, דימן להם דמות של סוסות, כך כתוב בחז"ל, שהסוסים מתאבים לה, והסוסים רצו בתוך הים נגד דעת הרוכב. הרוכב ניסה לשים ברקס, והסוס נכנס פנימה נגד רצונו של הרוכב, נהר פנימה. נכנס פנימה וכולם טבעו, ואיך שהם טבעו, אומרים חז"ל, היה שם שלושה שלבים. חלק היה אוכלי מוקקש, חלק אדמה ידבוקה אבן, חלק היה כמו עופרת, כל מיני סוגים של מוות. אבל עלו ירדו, עלו ירדו, ובסוף התערבבו שם כל הכיכרות עם הכסף, והים התחיל לפלוט החוצה את כל הכסף. הים לא משאיר אצלו דברים, והים זרק החוצה. היות בים זרק החוצה, אז כל אחד הלך לקלוט את הכסף. נו, אומרים חז"ל, פסוק בשיר השירים, תורי זהב ואסל אחים נקודות הכסף, מה שהוציאו ממצרים היה נקודות של כסף, מול הזהב שהוציאו מים סוף. הוציאו 90 חמורים, זה פינת, זה כלום. אחרי זה יצא הים פי כמה ופי כמה. אז מה עשו? אין יותר חמורים. די, חברת אביס נסגרה, אין יותר חמורים. מה עשו עכשיו? קומה שנייה עם כסף, קומה שלישית עם כסף, קומה רביעית, 4-5 קומות כסף, קשרו קרטונים, עוד כסף וזהב ויורו ודולרים, ושמו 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 ושמו, ברוך השם, ערימות על גבי ערימות, בסייעתא דשמיא. יופי, בראבו. אף אחד לא רצה ללכת משם. אף אחד לא רצה ללכת. אומרת התורה, וישא משה את ישראל מים סוף, וישא מלמד שישיאם בעל כורחם. מה זה וישא? משך אותם בכוח. ישיאם בעל כורחם. זה משה רבינו. רבותיי, לא מבין. לפני שבוע הם לא רוצים לקחת כלום. אחרי שבוע צריכים למשוך אותם מהכסף. אז תחליט, אתה רוצה כסף? אתה לא רוצה כסף. אם הם רוצים כסף מתחילה, למה צריך לשכנע אותם? דבר נא באוזני העם, תעשה לי טובה, תבקש מהם שיקחו כסף. מה לדבר?
הנה תראה, שבוע אחרי זה הם לא רוצים ללכת מהכסף, אז למה צריך לשכנע אותם לקחת כסף? מה מתרחש כאן? טוב, תחנה הבאה. הולכים שלושה ימים ולא מוצאים מים. שלושה ימים, יש להם 90 חמורים עם 4 קומות כסף. אז כמה חמורים יש? 90 כפול 4. וכמה זה? אתם יודעים לבד, 360 חמורים, בתיאוריה. כי 4 קומות של חמורים. עכשיו הולכים שלושה ימים במדבר, החמורים מסכנים בקושי יכולים לזוז, כי שמו עליהם מעל המשקל, בקושי זזים, ועוזים אחרי זה מה? לא יכולים לזוז, מה? מגיעים למקום שנקרא מרה, אין מים לשתות שלושה ימים. אתם יודעים מה זה אין מה לשתות? אתם פעם התנסיתם ללכת במדבר בלי שתייה, ועוד אם כל אחד מעם ישראל יצא עם כמה, תעשו חשבון. כל אישה ילדה במצרים שישה ילדים, שישה ילדים בלידה אחת, שישה בקרס אחד. כמה שנים ילדו? כמה? נגיד, מגיל 20 עד גיל 50. נגיד, כן, אז כמה זה? כל שנה שישה ילדים, אז ב-10 שנים, 60 ילדים, ב-20 שנה, 120 ילדים, ב-30 שנה, 180 ילדים. וכתוב בחז"ל, שבשעה שעם ישראל יצא ממצרים, כתוב בתר גאון עושה מנוציאל, שכל אחד לקח איתו חמישה ילדים של אלה שמתו במכת חושך. אז זה המיסו בן פורת יוסף, עוד ילדים, לא תעשו חשבון. בן פורת יוסף. כל אחד לקח בית ספר. אתם יודעים מה זה 180 ילדים? ברוך שקודש ברוך הוא ייתן לכולם ילדים, כולם שיתחתנו בשעה טובה, שיהיה לכולם בנים כשתילי זיתים סביב לשולחנה. אדם יש לו ילדים, ברוך השם, ילדים ואוכל זה משהו מטריף. אתה נוסע איתם לטיול, אתה רק יוצא מהבית, אחרי דקה וחצי, אבא אני הולך להיחנק מצמא. לפני רבע שעה הוא שתה גלון. גלון, הוא כבר הולך להיחנק. אם לא, אם אתה לא עוצר לו לפתוח ולתת לו גלון, הוא מקיא. אתה לא רוצה שיקיע על האוטו החדר שלך, אז אתה מביא לו גלון, ברוך השם. שתית אחרי 10 דקות הוא במבה, ואחר כך ביסלי, ואחר כך תפוח, ואחרי זה בננה, ואחרי זה, אילן, לא נגמר. הולכים שלושה ימים במדבר ולא מוציא מים. אתם יודעים מה זה ילדים בלי מים? שלושה ימים בלי מים. הולכים בלי מים, ועם ישראל מגיע למקום שנקרא מרה, ברוך השם, יש כבר מים. מגיעים למקום שנקרא מרה ויש מים. אז מה אתה עושה? באים לשתות מים ממרה, והמים מרים. אפשר לשתות אותם. אז מה עושים? עם ישראל צועק לקדוש ברוך הוא. עם ישראל צועק על משה רבינו, משה רבינו צועק על הקדוש ברוך הוא. מה אמר לקדוש ברוך הוא? ויורהו השם עץ, וישלך אל המים וימתקו המים. איזה עץ? חד אמר זית, חד אמר ערבה, חד אמר הרדופני. כולי עלמא, אף אחד לא אומר סוכר. אף אחד לא אומר קנה סוכר, אף אחד לא אומר סוכרזית, אף אחד לא אומר תקלמת, אף אחד לא אומר סטיביה. לכול לעלמא מר. רק מה? אחד אומר זית, אחד אומר ערבה, אחד אומר ארדופני. אתם יודעים מה זה ארדופני? ארדופני זה רעל. זה עץ שנמצא ליד הנחלים בארץ ישראל, קוראים לזה הרדופי הנחל. מי שאוכל את זה, הוא קונה מצבה באותו יום. באותו יום, אפילו לא לוקח כמה שעות, פשוט מת על המקום. אם הוא לא מגיע לבית חולים ועושים לו שטיפת קיבה. מתים מזה. אומר הקדוש ברוך הוא בבקשה, כך תכניס את זה בתוך המים וימתקו המים. מה? אומר כן, מה שאתה שומע? שים במים וימתקו המים. עם ישראל רואה שמשה רבנו לוקח הרדופני, שם בתוך המים, מסתכלים על משה רבנו, אומר לו, מה זה? אומר, זה עושה עושה מתוק. מה, מה? אומר, זה עושה מתוק. אומר, כן? אומר, כן, כן. שם בתוך המים, בבקשה תשתו, אומר משה, תשתה אתה ראשון, נראה מה קורה. אם אתה עובר את זה, אנחנו אחריך. מה אתה מדבר? ארדופני? אנחנו נשתה ארדופני? וכן, ככה הקדוש ברוך הוא אמר, ויורהו השם עץ וישלך אל המים, וימתקו המים. עם ישראל ראה שמשה רבינו שותה ולא קורה שום דבר, שם שם לו חוק ומשפט ושם ניסהו, שם התחיל קבלת התורה. מה נתן להם שם? שבת, דינים, כיבוד אביהם פרה אדומה. פרומו, הכנה לקבלת התורה, הקדמה לקבלת התורה, מתי הייתה? שם במורו, שם שם לו חוק ומשפט, שבס, כיבודה והם, פורו אדומו, ודינים, אלה ארבע מצוות, יפה מאוד, רשי כותב אחרי זה גם שבע מצוות בני נוח, אבל זה מה שרשי כותב, ארבע מצוות. רבותיי, מה קרה? למה המצוות האלה? אתה רוצה לתת מצוות? אני מבין, פורו אדומו, מה דחוף עכשיו פורו אדומו? פורו אדומו מטהר מאפר פרה אדומה. במעמד הר סיני, אני אמרתי אלוקים אתם, אני אומר כולכם, מעמד הר סיני כבר לא צריכים למות יותר, אז מה צריכים פורו אדומו? פור אדומו בא לתאר מטומאת מת, אין יותר מתים, אז מה צריך פרה אדומה? חוץ מזה, אני מבין שיש לך שבס. שבס כתוב, הוא ציווה אותנו כבר במורו. אשר ציווך השם אלוהיך במורו. נו, אני מבין. אבל מה מונח כאן בכל
המערכת הזאת, שדווקא ארבעה מצוות אלו ניתנו לנו במור, שבת, דין, כיבוד אב ואם וקור אדומו. אלה השאלות שאנחנו בעזרת השם רוצים לבאר. עוד שאלה אחת, לפני שבעזרת השם נתחיל לבנות את הרעיון. התחנה הבאה, משם לא כתוב ויחנו במורו, הגיעו למורו, ואחרי זה ממרה כתוב ויבואו אלימה, ושם 12 עינות מים ו-70 תמרים. בכל מקום שהייתה חנייה של לילה, כתוב ויסעו ויחנו, ויסעו ויחנו, ויסעו מפה ויחנו ופה, ויסעו מפה ויחנו ופה. כאן לא כתוב. מה כתוב? ויבואו אלימה. אם לא כתוב ויחנו במרה, סימן שמה? שלא הייתה תחנה. סימן שזה סמוך אחד לשני. אין תחנת ביניים. מה שנקרא המתנה קצרה, זה טיסת המשך. אתה עוצר חניית ביניים, ממשיך הלאה. בלי לישון. ממשיכים הלאה. אם זה חנייה שאתה ממשיך הלאה, נשאלת השאלה. אז למה הקדוש ברוך הוא לא הבין אותנו במקום לעצור במרה, שימשיך הלאה לאלימה? יש שם 12 עינות מים כנגד 12 שבטים, ותמרים הג'ול גדולים כאלה של המדבר. למה צריך להעביר דרך מרה, מים מרים, לשתות, ומים והרטוף? מה, התחיל? תן לנו ישר אלימה, ברוך השם, 12 עינות מים, תמרים, מה מונח כאן? אלה השאלות, ובזה החילונו, בעזרת השם, בסייעתא דשמיא. אני רוצה לומר יסוד, והיסוד שנאמר אותו לקוח מדברי רבותינו הראשונים, לא קשור לארצות הברית, אז לכן אם אני מדבר משהו סגנון שנשמע ארצות הברית, זה לא קשור אליכם. אבל פשוט הרעיון יכול להיות מוסבר כאן. כדי להבין את הדברים, יש דבר שנקרא אוהב כסף, לא יסבע כסף. אני לא יודע אם אתם מכירים את המושג הזה. אז לכן אני אומר, זה לא כך שייך לארצות הברית, לכן קשה לי להסביר את זה פה. אבל יש דבר כזה שנקרא אוהב כסף, לא יסבע כסף. מי שאוהב כסף, בחיים לא יירגע. אז כמו שכתוב, יש לו מנה, רוצה 200, אין אדם מת וחצי תאוותו בידו. נכון? אומרים חדש, כשאדם נולד, הוא נולד עם ידיים כמוצות. נולד עם ידיים כמוצות, הוא רוצה, הב, הב, גיבני, גיבני. אחרי שהוא מת, הידיים מפתחות, הוא לא לוקח אפילו לא גרביים. אפילו לא גרביים לא לוקח, שום דבר לא. מכסים אותם תרחיכים, שום דבר אין לו. זהו, אז האדם לוקח מפה כלום. אז החז"ל הקדושים אומרים, תשמע, יש מצב של אוהב כסף, לא יתבע כסף. זה המצב. רק מה? הכפתור הזה של אוהב כסף, לא יתבע כסף, אומרים חז"ל, זה כפתור שמעבירים אותו מחשמל לגנרטור. זה כפתור. בשבת אנחנו מעבירים מחשמל לגנרטור, אנחנו לא משתמשים בחשמל בארץ ישראל, בגלל שיש בעיה שמחללים שם שבת, יש לנו גנרטור. בערב שבת אנחנו מעבירים לגנרטור. מעבירים. אומרים חז"ל, הכפתור הזה שנקרא כסף, לא נברא בשביל כסף. כסף זה בשביל היפנים, בשביל הסינים. הם צריכים כסף, למה? כי הם צריכים לייצר לנו אורז, וצריכים לעשות לנו חולצות. תארי לעצמך שהם היו מחזיקים, היו לוקחים על כל חולצה 20 דולר. היית כולנו מתרוששים, מזל שזה לוקח דולר וחצי, ואורז עולה חצי דולר, וברוך השם יש לבני תורה מה ללבוש. תארי לעצמך שהחולצה הזאת, היו מייצרים אותה, אני יודע, בשוודיה, אני יודע, בשוויץ, אז כל חולצה הייתה עולה 200 שקל. אומר איזה מזל, הסינים מייצרים את זה, ברוך השם עולה חולצה דולר וחצי, עוד עולה, עוד הובלה עולה עוד דולר וחצי, כי צריך להקיף את החוטים ולנסוע מהונולולו. אז זה עולה עוד עולה, בסדר גמור, אתה קונה שלוש חולצות ב-100 שקל. שלוש חולצות מברק, 100 שקל, שלוש חולצות. למה? זה זכותם של צ'אומי קופינג, ברוך השם, הוא צריך כסף. היות הוא צריך כסף, אז הוא מייצר את זה בחינם, הכל בסדר גמור. תאר לעצמך שאורז היה גודל בשוויץ, כל גרגיר היה עולה חצי דולר. היית אוכל אורז כמו הסינים, עם שתי מקלות אחד אחד. נו, איזה נס שמגדלים אורז, עולה לך שקית, עולה 2 שקל שקית, ברוך השם. הכל בסדר גמור. למה? כי הם אוהבים כסף, אז הם חייבים לייצר, ויש שם הסינים כמו ככל הים אשר לא יסתר מרוב. הם מרוויחים דולר, לא יודע, 2 דולר ביום. הכל בסדר גמור, אותו דבר מהודו ועד כוש. ככה זה בכל העולם. יפה מאוד. אז הם צריכים את זה. איזה מזל שאנחנו לא נזקקים לסירותי ישראלים או יהודים לכל דבר ודבר. כיוון שזה היה הור נתק, אתה צריך להרוויח הור נתק. אז הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בשביל לעבור לעם ישראל, כמו שכתוב, ועמדו זרים וראו צונכם, כמו שאומרת הגמרא במסכת ברכות דף למדי, כמו שיהיה לעתיד לבוא. חז"ל הקדושים אומרים שלעתיד לבוא לכל יהודי יהיה 2,800 עבדים. כל מי שלבש ציצית, יהיה לו 2,800 עבדים שישרתו אותו. כל אחד צריך בית מלון רק לשכן 2,800 עבדים בן פורת יוסף. תתחילו להתעניין בתים הילטון פה בסביבה, שיהיה פה מספיק, בעזרת השם. כל אחד יהיה לו 2,800 עבדים, כולם יבואו לשרת אותו. כרגע משרתים אותנו בצורה אחרת, אז זה השירותים שהם עושים לנו. יש מחלה שנקראת אוהב כסף לא יתבע כסף. על מי נאמר אוהב כסף לא יתבע כסף? אתם יודעים על מי? על משה רבנו. משה רבנו היה חולה על כסף. מה? משה רבנו חולה כסף?
משה רבנו לא לקח שקל ממצרים. שקל. מה הוא לקח? את ארון של יוסף. איזה אוהב כסף? אוהב כסף, לא יסבע כסף במשה רבנו. שמה? שעליו נאמר אוהב מצוות, לא יסבע מצוות. איך אתה עושה? מה הקשר? אומרים לנו חז"ל, המנוע שקוראים לו כסף, יש לו כפתור. כפתור, אפשר להעביר אותו, מחשמל לגנרטור. מכסף לכיסופים. נחשפה וגם קלטה נפשי לחצרות השם. ליבי ובשרי ירננו לכל חי. זה אותו מנוע. אחד רץ אחרי כסף, אחד רץ אחרי תורה. הייתם פעם אצל רב חיים קניבסקי. הוא עונה לך תשובה, גמר לך תשובה, הוא כבר בגמרא. אומר לך, שומע אותך, למה? אוהב כסף, לא ישבה כסף. מה? זה כסף, זה הרצון שלו. אחד הכסף שלו, הרצון שלו זה תורה, אז הוא נמצא בתורה כל הזמן, אין לו זמן, הוא עונה לך מילה אחת, הוא אומר, אני זמן. אחד שאוהב כסף, אין לו זמן בשבילך, ואחד שאוהב תורה, גם אין לו זמן בשבילך. זה אותו מנוע. המנוע הוא מנוע שנקרא בשם כיסופים, זה שם המנוע. אוהב כסף, כיסופים. נחשפה וגם קלטה נפשי, זה היסוד הגדול. אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, תשמע, אני בבעיה. אי אפשר לקנות תורה אם אין לך כיסופים לתורה. אם אתה לא כוסף לתורה, אתה לא תוכל לקנות תורה. תורה לא קונים בלי שיש לך חשק ורצון לקנות תורה. אין, זה לא עובד. המנוע של קניין תורה זה רק בדרך הזאת. זה המנוע, זה לא עובד בצורה אחרת. לכן יש רק דרך אחת. מה הדרך? הדרך היא אחת, ללכת ולרוץ ולהדריך את עם ישראל לקחת כסף. ואז מה? באותו רגע שהם יקחו כסף ויש להם מנה ביד, באותו רגע יתחיל המנוע לעבוד. מתי ילד רוצה עוד כסף? Give me money. מתי הוא רוצה money? ברגע שאתה נותן לו 10 שקל או 20 שקל, ואתה אומר לו, לך למקולת ותתנה לך ארטיק גלידה מגנום. מגנום זה נשרה הטופ שבטופ בגלידות אצל הילדים. אם הילד נבחן על משניות ויודע בעל פה או ידע פרשת שבוע, אומר לו, מוצאי שבת, תרד לקיוס, תקנה מגנום. ברוך השם, מגנום. הוא כבר משבת בבוקר מתחיל לזמזם לו המגנום בראש. וכך הוא פה חוזר פרקי אבות, על משניות. זה המנוע, המניע אותו, זה הגלידה, עכשיו בקיץ. בחורף זה משהו אחר. בקיץ זה מגנום, יפה מאוד. אתה רוצה שזה יעבוד? ברגע שאתה נותן לו 20 שקל, ואתה אומר, לך עם זה, עד שלא נתת לו 20 שקל, ולכת למכולת, הוא לוקח את ה-20 שקל הזה, הוא חותך מזה, ועושה מזה פירורים, ומעיף אותה מהחלום, נכון? כמו כל הניירות. ברגע שהוא למד שהכסף הזה זה מגנוע של רכישה, מה הוא עושה? אומר, תן לי, תן לי עוד מזה. מזה נהיה אוהב כסף, לא ישבע כסף, זה המנוע. רק אפשר להמיר את אותו מנוע. אצל היפני, זה אוהב כסף, לא ישבע כסף. אצל הסיני, זה אוהב כסף, לא ישבע כסף. אצל עם ישראל, את אותו מנוע מעבירים מכסף לתורה. אוהב תורה, לא יסבע תורה. הוא רץ כל הזמן אחר תורה, לא מפסיק כל הזמן ללמוד. לא מפסיק. למה? אני אוהב את זה. I like it. אני אוהב את זה. אני אוהב את זה, לא מפסיק ללמוד. למה לא מפסיק ללמוד? אני קם, איך אומרים? אני משכבי בלילות ידעתי. אתה שוכב בלילה, על מה אתה חושב? על החובות? איפה תעשה? אקזיט. אתה חושב איך אתה גומר את השיעור. השיעור הזה יגמר ככה, ככה, איזה רעיון תיתן, אולי תצרף את זה, לא תצרף את זה. זה כן מתחבר, זה לא מתחבר. ככה אתה נרדם, אתה מתעורר באמצע הלילה. זה חבר או לא לחבר? אז זה אתה חי כל הזמן, כמו שכל אחד נמצא בעסק שלו. מה אתה אומר כל בוקר? לעסוק בדברי תורה. התורה זה עסק, זה ביזנס. You like it business or the terror? Terror not the business. אלא מה? התורה צריכה להיות ביזנס. כמו שעל הביזנס שלך אתה חושב יום ולילה, למכור לקנות, לקנות, למכור, לקנות, למכור, למכור, לקנות, נכון? זה מה שאתה חושב, אני שכבי בלילות, ידעתי את זה. זה אותו דבר. אתה רוצה לדעת מה? להגיד את הרעיון הזה, לא להגיד. זה שייך, אפשר להביא משם ראיה או אי אפשר להביא משם ראיה. זה דומה או לא דומה? זה מה שאתה חושב, זה המשכבי בלילות, זה אותו רעיון. אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, תשמע, יש לי בעיה. הולכים לקבל תורה עם של עבדים. היו במצרים 210 שנים. עבד לא רוצה כלום. מה הוא רוצה? חופש. חופש, כעבד ישאב צל, תשחרר אותי. תגיד לעבד, תגיד לו, תשמע, תשאר פה קצת זמן, ניתן לך עוד קצת כסף. תגיד לאחד בכלא, ניתן לך עוד $1,000, תשאר עוד שבוע. עזוב אותי עם $1,000, לא רוצה כלום, תן הביתה. למה רוצה חופש? עם ישראל לא רצה כלום, זכרנו את הדגה ואת הכישועים ואת הבטיחים אשר נאכל במצרים חינם. זה מה שהם זוכים. כישועים, הבטיחים, בנדולה, כל זה שום דבר. זה מה שהם אכלו. זה מה שהם רוצים. תן לו כסף, הוא מסתכל על זה. אל תשכחו, הם לא קנו כלום. 86 שנה של עבודת פרך. הסתכלו על נייר, אומר, מה זה, מה זה? אומר, אם זה אפשר לקנות, אומר, מה לקנות?
אתה יכול לקנות אבטיחים וקישואים, למה צריך לקנות? נותנים פה בחינם אבטיחים, מה צריך לקנות? יש אבטיחים בחינם ודגים בחינם, הכל בחינם ומצות בחינם, אז מה אתה רוצה? אין להם שום רצון לכלום, אין להם רצון, הרצון שלהם בבוקר יאמר מי ייתן ערב, בערב יאמר מי ייתן בוקר, אין להם רצון. אז מה עושים? מבקש הקדוש ברוך הוא משה רבינו, תעשה לי טובה, דבר נא באוזני העם וישאלו איש את רעהו ואישם את רעותה כלי כסף או כלי זהב. למה? כי באותו רגע שיש לו כסף, באותו רגע שיש לו זהב, באותו רגע שיש לו משהו ביד, אני יכול להניע את המפעל שנקרא יש לו מנה רוצה מאתיים. בבקשה, שלא יאמר אותו צדיק ועבדום ואינו אותם קיים בהם, ואחרי כן יצאו ברכוש גדול, כי התורה לא תינתן להם. למה? הם לא ירצו לקבל תורה. לא ירצו. למה לא ירצו? כי המנוע של הכסף הוא אותו מנוע שעובד על תורה. זה אותו מנוע. כסף, למה נקרא שמו כסף? שאדם נחשף אליו. זהב, כי זהב, אומרים חז"ל. אם לא יהיה להם את זה בידיים, הם לא רוצים תורה, הם לא רוצים תורה, אז כל מה שיבטח לי אברהם אבינו ואחרי כן יצאו בחוש גדול, לא רלוונטי. הם לא רוצים את זה בכלל. אז מה עושים? דבר אחד עושים. דבר נא באוזני העם וישאלו איש את רעהו. יופי, אז עכשיו יש להם 90 חמורים לובים. מי אמר לך שזה עובד? אולי במקרה דינן זה לא עובד. אומר הקדוש ברוך הוא לפרעה, בקשה תעמיס את כל המרכבות של המצרים בכסף. הכל שתום בכסף, רצים לקראת הים, והים מתחיל לפלוט החוצה. וכל היהודים עומדים שם על הים, ומאמיסים עוד קומה, ועוד קומה, ועוד קומה, ועוד קומה, ברוך השם, מלא קומות עם כסף. אה, ברוך השם. אומר הקדוש ברוך הוא, זה עובד, זה עובד, תראה מוישלה, תראה רבי משה, תראה ארבע קומות של כסף, חמסה לפציונה, תראה איך זה עובד המנוע. עכשיו אפשר ללכת לקבל את התורה. הנה עכשיו זה הרגע, הולכים לקבל תורה. משם, וישם משה את ישראל, יופי, בראבו, יש לכם את כל האנרגיות, עכשיו בוא נלך לקבל תורה, בראבו. הולכים לקבל תורה. אומר הקדוש ברוך הוא, בוא רגע, אני רוצה ללמד לכם משהו. מה תעשו עם כל כך הרבה כסף, אתם יכולים להסביר לי? יש לכל יהודי 90 חמורים, 4 קומות, כמה זה? 360 חמורים יש לכם עם כסף, מה תעשו עם זה? יש לכם 4 חמורים עם כסף ואין לכם מה לשתות. אין לכם מה לשתות בבית, מה תעשו? אתה יכול להסביר לי מה תעשה? יש לך 4 חמורים בבית, אין לך מה לשתות. אתה יודע מה זה אין לך מה לשתות? אין מה לשתות! כמה אתה מוכן לשלם על כזה בקבוק? בקבוק, אתה במדבר 3 ימים, אין מה לשתות, עובר שם מוחמד אחד ואומר, you want water? יהיה, בבקשה. כמה אתה מוכן לשלם על הבקבוקון הזה? זה לא, אין בזה תרופה. מים! שהכל נהיה מדברו, כמה אתה מוכן לשלם על זה, אה? אומר לך הערבי, give me one חמור. 4 קומות כסף. You give me? אתה נותן או לא? אה? הלו. אמריקה, אתם לא רוצים אחרי כסף. כמה אתם נותנים על זה? את כל החמורים, את כל ה-280 חמורים בשביל בקבוק. ויש לך ילדים, אתה פותח את הבקבוק, אתה אומר לכולם לפתוח את הפה, ואתה מטפטף לכל אחד שתי טיפות. יופי, כמו טיפורים. אומר הקדוש ברוך הוא, מה תעשה אם יש לך כסף? ואין לך מה לשתות. ראית? את הצמאון הזה שיש לך עכשיו כדי לשתות, תעביר לתורה. מגיעים למראה ואין מה לשתות. ויוראו השם עץ. מה זה עץ? עץ חיים אל המחזיקים בה. את אותו צמאון שהיה לך עכשיו בשביל לשתות, תעביר למה? תעביר עכשיו לתורה. עץ חיים אל המחזיקים בה. אמר מרן הרש"ח, מופיע באבי עזרי בחלק רביעי. אמרת המשנה במסכת ברכות, השותה מים לצומרו, מברך שהכל נהיה מדברו. אם אתה שותה קולה, אתה לא צריך להיות צמא. קולה אתה מברך שהכל נהיה מדברו, בכל מצב. אבל אם אתה שותה מים, רק אם אתה צמא. התורה נקראת מים, אוי כל צמא, לכו למים, מים זה תורה. מים, מה מים הולכים ממקום גבוה למקום נמוך, אומרת לך מהתענית, אף התורה לא ניצאת על מי שמשפיל את עצמו. מים זה תוירו, זה מים. אומר הקדוש ברוך הוא, ויראו השם עץ, את אותו צמאון עכשיו תעביר. עכשיו הבנתם? הבנתם איך זה עובד? שם נתן הקדוש ברוך הוא 3 מצוות, פרומו, הקדמה לקבלת התורה. למה? כי התורה מורכבת מ3 חלקים. מה העדות, החוקים והמשפטים. רק לפני חודש, פחות מחודש. מה העדות, החוקים והמשפטים. התורה מחולקת ל3 חלקים.
חלק מהם עדויות, כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת וינפש. אני מעיד שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם בשישה ימים וביום השביעי שבת וינפש. כי בסוכות הושבתי את בני ישראל והוציא אותם מארץ מצרים. הלך מעניה. למה הלך מעניה? הלחם הזה, בזה יצאנו ממצרים. כי הקדוש ברוך הוא פסח על בתי בני ישראל מצרים, ונופו את מצרים ואת בתינו הציל. אנחנו עושים מצוות, שמים את המקיימים מצוות, כדי להוכיח, זה עדויות. יש מצווה שנקראת בשם משפטים. משפטים זה שהשכל האנושי מבין אותם. מה השכל האנושי מבין? לא תגנוב, השכל האנושי מבין. לא תרצח, השכל האנושי מבין. כיבוד אב ואם, השכל האנושי מבין. לפחות, אני כך, לפחות אפילו אומות העולם מכבדים הורים, למרות שהם לא מצווים. למה? אבא שלי עזר לי, אז במידה שהוא עזר לי, אני עוזר לו. זה דבר שכלי, למרות שזה חוק, אבל לא משנה כרגע. חז"ל הקדושים רוצים להעביר ראיה לכיבוד אב ואם, איפה מביאים? לך אצל דמה בנתינה באשקלון. מה קרה? אין לנו את רבי טרפון? אין לנו רבי טרפון? רבי טרפון מצווה, דמה בנתינה לא מצווה. עשיו לא מצווה. אמר רבי שמעון בן גמליאל, אין כמוני בכיבוד אב ואם. אני נאמבר וואן בכיבוד אב ואם. אבל לא הגעתי לדרגה של עשיו. למה? כי אני עם אותם בגדים שמגיע מהישיבה נכנס לאבא. עשיו מחליף את הבגדים, לובש בגד אחר. למה? את בגדי עשיו החמודות. משימת המלביש בגדי עשיו החמודות, אבא שלך עיוור. אתה יכול להיכנס אליו עם בגדי עשיו החמודות, אתה יכול להיכנס עם טריקו עם מספר 10. מה הוא יודע עם מה אתה הולך, מה הוא לא רואה שום דבר. הוא מריח, מי זה? הוא מראה עשיו, הוא אומר, הוא וולקאם. הכל בסדר גמור. הוא לא יודע מי אתה, מה אתה מחליף בגדים? מה את אומרת? אני הולך אבא שלי. אתה יודע מי אבא שלי? שיבנה יצחק. מה אתה מדבר? אני אבוא עם בוקר, מה קרה לך? אני צדיק? יפה מאוד. פירוש הדבר, אומר רבי שמעון גמליאל, אין כמוני בכיבוד אב, לא הגעתי לדרגה של עשיו. אז יש לנו עדויות. כי ששת ימים, יש לנו משפטים, השכל מבין אותם, לא לרצוח, לא לגנוב, זה השכל אנושי מבין. ויש מה? יש חוקים. חוק השכל לא מבין, לא מבין, לא מבין. מה הדוגמה למה שהקדוש ברוך הוא אומר חוק? פרה אדומה. פרה אדומה, חוקה חקקתי, גזרה גזרתי, ואין לך רשות. אז הקדוש ברוך הוא נתן דוגמה לעדויות, שבת, נתן דוגמה למשפטים, כיבוד אב ואם ודינים, ונתן דוגמה אחת לפרה אדומה. נתן שלוש דוגמאות לעדויות, חוקים ומשפטים. יפה מאוד. עד כאן הדברים שיש לנו. רבותיי, אני רוצה רק לשאול שאלה אחת, לפני שמתחילים להסביר. למה מכל הדינים של חוקים, בחר הקדוש ברוך הוא לתת לנו דבר אחד? מה? פרה אדומה. לא חסר. חז"ל הקדושים בגמרא מסכת יבומס, מביאים רשימה שלמה של דברים שהם חוקים. אין לנו הסבר בזה. אין לנו הסבר בזה. למה הקדוש ברוך הוא בחר? נכון, חז"ל הקדושים אומרים. חוקה חקקתי, גזרה גזרתי, ואין לך, זאת חוקת התוירו, אודום כי יום ושבועל, החוק של התורה, סמל לחוקי התורה, זה פור אדומה. מה הסוד הטמון כאן? אנחנו בעזרת השם רוצים להסביר את הדברים. כדי להסביר את הדברים, נעלה עוד שלב אחד. החידר אדוננו רבי דוד אזולאי, מביא מדרש, מדרש ידוע, בשעה שעלה משה רבנו למרום, מראה במסכת שבת, ביקשו מלאכי השרת, נא הודך על השמיים, תשאיר את התורה כאן. תשאיר את התורה כאן, נא הודך על השמיים, תשאיר את התורה כאן. טוב, תשאיר את התורה, כך כתוב, לא, ביקש אותה בחזרה. למה ביקשו את התורה? חמודה גנוזה שגנוזה אצלך תו תו קוף עין דלת דורות לפני בריאת העולם, אתה עומד איתה לבשר ודם, מה אנוש כתזכרנו בנדה ותקדנו, תשאיר את התורה כאן. יפה מאוד. אומר החידה, מביא מדרש. מלאכי השרת ביקשו שהתורה תישאר אצלהם, יש הלכה בשולחן ערוך נקראת דינה דבר מצרה. מה זה דינה דבר מצרה? אדם שמוכר שדה, הראשונים לקנות את השדה זה אלה שהמגרש לידם. זאת ההלכה. אתה מוכר שדה, השדה הזאת נמצאת במכלול שדות, הראשונים לקנות את השדות אלה שמקיפים אותך. הם הראשונים לקנות. אתה מוכר בית, כמנה בית בבניין מגורים, או אתה מוכר מגרש, אתה מוכר וילה, לידע את השכנים שלך קודם. דובר על יהודים. יודע את היהודים, תשמע, כדאי לך לקנות, אתה רוצה, תקנה, הם הראשונים לקנות. אם מאותו מחיר, אם המחיר הוא כולה מיליון דולר, אז הראשון לקנות זה השכן שלו, הוא הראשון לקנות. זה הלכה שנקראת דינה בבר מצרה, לומדים אותה מהלכה, מפסוק בתורה, ועשית הישר והטוב. מה אכפת לך? מה אכפת לך מאיפה אתה מקבל את המיליון דולר? זה שיש לו את המגרש ליד, יש לו עניין בזה, למה? זה מייקר את המגרש, הוא עושה איחוד מגרשים, וזה הרבה יותר טוב לו. אם הוא בא, אם זה חקלאי,
אז אותו טרקטור שבא לקצור פה, קוצר פה, אותו ריסוס שבא פה, יש פה, זה הכל אותו דבר, ככה יש לו אחד פה, ואחד באקו, ואחד באקליט, ואחד... ככה הכל נמצא באותו סיבוב, הכל נמצא באותה חגיגה. אלה הדברים שיש לנו כאן. רבותיי, למדנו מכאן יסוד של ועשית הישר והטוב, אמרו המלאכים, ריבונו של עולם, התורה אצלנו, אנחנו ברי מצר, אם אתה הולך לתת את התורה, אז בבקשה, אנחנו ראשונים, נקבל אותה. ככה טענו, יפה מאוד. לא נכנס לתשובות שכותב אחידה, האם בכלל במתונה שייך דינא דבר מצווה. במקח וממכר שייך דינא דבר מצווה. אבל במתונה, אם הקדוש ברוך הוא נותן לנו את זה במתנה, אז מה אתה תגיד לי מי לתת את המתנה? למה? בגלל שאתה שכן שלי? אתה שכן שלי, אני רוצה לתת לבן דוד שלי, יש לי בן שלי, בנים אתם לשם אלוקיכם. זה בנים, אני מאוד אוהב אתכם, אבל אלה הילדים שלי. יפה מאוד. אומר אחידה תירוס, בלי להתווכח אם זה מתונה לא מתונה, כותב אחידה. אני רוצה לומר לך. למה בחר הקדוש ברוך הוא שבת דינים כבוד הרי בפרה אדומה? מה מונח? זה פשוט מאוד. ישנם שלוש מצוות שאנחנו מקיימים אותם, אנחנו נעשים שותפים של הקדוש ברוך הוא בששת ימי בראשית. שותפים. במה? שבת, אומרת הגמרא, כל האומר ויחולו בערב שבת, נעשה שותף לקדוש ברוך הוא למעשה בראשית. אתה בא עוזר בית הכנסת, שתי מלאכים מלווים אותך, אתה אומר ויחולו השמיים וארץ, נעשה שותף, שמעת? יש לך שותף. מי השותף שלך? הקדוש ברוך הוא שותף שלי, שמעתם? ומי השותף שלך? אתה אומר, ביל גייט שותף שלי. ביל גייט? מי זה ביל גייט? הקדוש ברוך הוא שותף שלי, אתה שומר שבת, הקדוש ברוך הוא שותף שלך. אתה שותף, נעשה שותף לקדוש ברוך הוא למעשה בראשית. יפה מאוד. אומרת הגמרא, כל הדן דן דין אמת לאמיתה של תורה נעשה שותף לקדוש ברוך הוא. כל דיין שיושב לדון ודן דין אמת לאמיתה של תורה נהיה שותף של הקדוש ברוך הוא. אומרים חז"ל, כל המכבד את אבי ואת אמו, כאילו כיבד את אבי או גם אותי. למה? כי שלושה שותפים באדם, אבי ואמו, והקדוש ברוך הוא, אם אתה מכבד את אבא שלך, אתה מכבד אותי גם. אז גם נעשה שותפים. אומר אחידה, עכשיו אתה יודע למה הקדוש ברוך הוא נתן את השלוש מצוות האלה? כי הקדוש ברוך הוא התברך שמו ידע שהמלאכים יגידו מה? אנחנו רוצים את התורה. אם זה אנחנו מוכר את התורה, הבקשה, אנחנו רוצים לקבל את התורה. איך אני אשתיק אותם? אני אתן לעם ישראל לפני זה במראה שלוש מצוות. איזה? שבת, דינים, כיבוד אב. המצוות האלה, מי שעושה אותם, נהיה שותף של הקדוש ברוך הוא. הלכה בשולחן ערוך. אדם שמוכר מגרש, מוכר מגרש, יש לו מגרש, מוכר אותו. מי קונה ראשון? החברים שנמצאים מסביב. אבל אם יש לו על המגרש שלו, יש לו שותף אחוז אחד. המגרש עלה 10,000 דולר, והיה לו רק 9,000. הוא בא לחבר שלו, אומר, יש לך עולה 1,000 דולר להלוות, אומר, שמה אתה צריך? אומר, אני קונה מגרש, אומר, כמה עולה? אומר, 10,000, אומר, כך 10% שלי, אומר, מה אתה לא חושב, כך, לקחתי, הכל טוב, יופי. רשם אותו בטאבו, 90% מהמגרש שייך ליעקב, 10% שייך לדוד, יפה מאוד. עכשיו, המגרש אומר את המחירה, מי קודם? השותף ב-10% או בר מיצר ב-100%? מי שותף, מי קודם? אומרת הגמרא, שותף קודם. המסביב נמצא אחד שהוא חבר מארבע רוחות השמיים, והמגרש הוא רק ב-10%, הלכה שותף קודם, הלכה בשולחון ערוך. אומר הקדוש, אומר אחידה, נתן הקדוש ברוך הוא שלוש מצוות, שמי שמקיים אותם נהיה שותף של הקדוש ברוך הוא. יבואו מלאכי השרת, מה יגידו? בר מצרה, בר מצרה אומר הקדוש ברוך הוא, אין שום בעיה. אם אתם בר מצרה, יש לי שותפים. מי שותף? עם ישראל במרן יהיו שותפים שלי, למה? קיבלו גם שבת, וגם דינים, וגם כיבוד הרי. יפה מאוד. עד כאן הדברים שכותב גם המהר"ם שפירא מלובלין. רבותיי, פרה אדומה נשארה בצד. יש הסבר למה, פרה אדומה. אני רוצה לומר יסוד, והיסוד הזה הוא לכל אחד ואחד מאיתנו. רבותיי, כשמולה משה עלה למרום, מספר המדרש, עלה משה למרום מצאו לקדוש ברוך הוא שהוא יושב ועוסק בדיני פרה אדומה. הקדוש ברוך הוא התברך שמו, יושב ועוסק בדיני פרה אדומה. משה רבינו עולה למרום ומצא את הקדוש ברוך הוא לומד משנה במסכת פרה. רבי לזר אומר, עגלה בת שנתה, פרה בת שתיים. רבי לזר אומר, עגלה המופעה צריכה להיות בת שנה. פרה אדומה צריכה להיות בשמיים. חכמים חולקים עליו. והקדוש ברוך הוא חוזר ואומר, אליעזר בני אומר, עגלה בת שנתה, פרה בת שתיים. משה רבינו עולה למרום ומוצא את הקדוש ברוך הוא לומד דיני פרה אדומו. אומר לו מוישה, ריבונו של עולם, עליונים ותחתונים שלך, ואתה אומר ממרות בשם בשר ודם. לא הבנתי. עליונים ותחתונים שלך, אתה כתבת את התורה, התורה שלך.
מה אתה מצטט נמרוד בשם רבי לזר? הוא עוד לא נולד בכלל. מה מצטט רבי לזר? לא הוא נולד ולא חכמים. מה אתה מצטט אותו? אליעזר, מי אומר רגלה בשנתה פרה בשניים? והקדוש ברוך הוא לא ממשיך וחכמים אומרים. אליעזר, מי אומר רגלו בשלוש או פורו בשתיים? וחוזר עוד פעם, אומר. אמר לו, מוישה, מה שם? לא הבנתי, מה אתה חוזר? אם היה מישהו אומר את זה, אז כל האומר דבר בשם אומרו, מביא גאולה לעולם. עוד לא אמר, עוד לא נולד. לא אורקנוס האבא שלו, ולא אבלעזר הבן שלו. מה אתה מצטט למרות בשמו? בשביל מה? אומר לו, הקדוש ברוך הוא עתיד לעמוד אדם אחד בעולמי. ואליעזר בן אורקנוס שמו, ועתיד לדרוש בעניון אפורו, ולא אמר, עגלה בת שנתה פרה בת שתיים. משה רבינו אומרים, רואה שהקדוש ברוך הוא מבסוט מאלעזר. רואה מבסוט ממנו. עוזר עוד פעם. עוד לא נולד, הוא כבר מצטט למרות בשמו. אמר משה רבינו שם, אני יכול לבקש טובה? למה לא? יהי רצון שיהיה זה מחלציי, שיהיה ילד שלי. סגור אומר לקדוש ברוך הוא, קיבלת. שנאמר בפרשת יתרו, שציפורה חזרה בחזרה עם שתי הבנים של משה רבינו, עם מה היא חזרה? עם שתי הבנים, אשר שם האחד גרשום, ושם האחד אליעזר של המדרש. אם האחד הוא גרשום, אז מה השני? אליעזר, למה כתוב האחד? האחד המפורסם! לא המפורסם? זה שמשה רבינו עלה למרום, האחד, the number one, הוא הרד the number one, ולא זור בנור כמו זה, שהקדוש ברוך הוא ציטט ממרו, זה רב אליעזר הזה. וואו, רב, איזה יופי, נפלא ביותר. רבותיי, למה הקדוש ברוך הוא ציטט ממרה בשמו, ולמה דווקא בדין אפורו אדומו? אפשר לומר משנה אחרת. פשוט, ממתי קוראים את שמה בערבית? משעה שהקנים נכנסים לאכול בתרומתן, עד סוף השמורה הראשונה, דברי רב אליעזר. קדוש ברוך הוא יכול להתחיל את המשנה הראשונה מסכת ברכות. למה הקדוש ברוך הוא דילג ברכות עבר לפרה? מה קרה? הוא כבר גמר הכל? בדיוק משה רבינו אומר, הגיע בדפלה מפורו. יפה מאוד, מה לא הגיע קודם? למה קדוש ברוך הוא למד פורו אדומו? חוקה חקקתי, גזרה גזרתי, תשמעו, רעיון של אחד גדול שגר כאן בארצות הברית. קראו לו הרב נתן וייכטפויגל, המשגיח של ישיבת ליקוד. תשמעו מה שהוא אומר, רבותיי פלא פלאות. היה יהודי אחד, שקראו לו רבי אליעזר בן הורקנוס. רבי אליעזר בן הורקנוס הוא בעל הממרה בברכות, הוא בעל הממרה בפורה אדומו, הוא מתלמידיו המובהקים של רבן יוחנן בן זכאי, משנה באבות בפרק ב', חמישה תלמידים היו לו לרבן יוחנן בן זכאי, הוא היה מונה שפחה. מה? רבי אליעזר בן הורקנוס בור סוד שאינו מאבד טיפה. רבי אליעזר בן ערך כמעיין המתגבר, רבי יוסי הכהן חסיד, רבי שמעון נתנאל ירחת, כל אחד נתן את השבח שלו. מה הגדלות של רבי אליעזר בן הורקנוס? בור סוד שאינו מאבד טיפה. מה שלמד, פק בפנים. לא, בלי שום דבר. זיכרון פינומנלי. בור סוד שבר הלוואי, כשהקדוש ברוך הוא נותן לכל אחד זיכרון כזה. ברוך השם, אנחנו לא זוכרים אם ספרנו עומר או לא. בור סוד שאינו מאבד טיפה. את הטיפה, לא את הטיפה ולא את המספר אתה לא זוכר. בקיצור, לא זוכר שום דבר. איך אמר פעם, היה סיפור עם החתן סופר, זכותו תגן עלינו. היה לו משבק, אתם יודעים מה זה משבק? אחד שהיה משרת אותו, משמש, עזר לו, עוזר לרב. אז זה המחמיאים לו אוכל מהבית, לחתם סופר, שמים את זה מחוץ לדלת, איפה שהוא למד. פעם הוא פתח את הדלת ב-9 בבוקר, גמרו את התפילה ב-8. אז פעם הוא ישב ולמד עוד שעה, פעם הוא למד עוד שעתיים, פעם הוא למד עוד 3, אז פתח את הדלת ב-11, פעם פתח ב-12, פעם ב-1, פעם לא פתח. 1:30 מנחה, התפללו מנחה, ואחרי זה אחרי חוד צהריים דילג על ארוחה, או שעשה תענית, או קיצור. ראה המשמש שלו, 11:30, הוא לא פתח את הדלת, הוא כבר לא יפתח. הוא כבר מה שנקרא, ימשוך את זה עד מנחה. שעתיים למנחה, אז הוא כבר ייקח את זה. נטל ידיים, אכל את הסנדוויצ'ים, אכל את הירקות, אכל את היוגורט, שתה את החלב, שתה הכל, בירך ברכת המזון, הוריד את הכובע, תלה אותו, הכל בסדר גמור, הכל מוכן. ברגע שהכל מוכן, 12, הדלת של החתם סופר נפתחת. זאת אומרת, אפשר להכניס את האוכל. המשמש קיבל את כיף לב. הוא אומר, מה אני עושה עכשיו? מה אני עושה עכשיו? רוצה את האוכל, מה אני עושה עכשיו? בקיצור, אמר, אין לי מה לעשות עכשיו, מה אני עושה עכשיו? אמר, פשוט מאוד. אמר הבחור לחתם סופר, כבודו, אכל כבר. ואגיד, אני אכלתי? הוא יאכל אותה. אומר, אכלת כבר. החתם סופר לא התבלבל. יכול להיות שאכלתי, אמר לו החתם סופר. אבל דבר אחד בטוח, לא ברכתי. אם הייתי, לאכול אני לא יודע מה אכלתי, אבל לברך אני יודע שלא ברכתי. מה אנחנו?
תגיד, אכלת? כן, ברוך השם. ברכת? לא יודע. אני לא יודע. מה אנחנו זוכרים? מה שחשוב לנו. איך שמעתי פעם מהרב אבא שאול, זכר צדיק לברכה. אומר, אדם לא זוכר אם הוא אמר יעלה ויבוא, לא אמר יעלה ויבוא. אדם לא זוכר, הוא גמר בשעריך בקריאת שמע, הוא לא יודע אם זה בשעריך כמה או בשעריך בתרה. איפה הוא אוכל? כמה או בתרה? אמר רבא שאול, תגיד, אתה נורמלי אתה? אתה פוגש לו בשדה התעופה פה במיאמי, אומר, תגיד, אתה נוסע או ממרים? אני לא יודע. מה? מה אתה עושה פה? אתה חזרת או שאתה ממרים? אומר, לא יודע. איך אתם תסתכלו עליו? תגיד, הבן אדם לא בסדר, נכון? אתה מקשר, אומר, שמע, יש לו אלצהיימר. נכון? פגשת לו בשדה תעופה, הוא לא יודע אם הוא חזר או נוסע. צריך טיפול לדבר הזה. כדאי לתת לו פתק עם השם שלו, שלא יאבד, יעלה טיסה, בסוף אתה לא יודע איפה הוא עלה. נכון? אומר, איך יכול להיות? בן אדם לא יודע, אומר בשעריך, הוא לא יודע, בשעריך כמה? בשעריך בתרה, מה אתה? אלצהיימר, איפה אתה נוחת אחד מהחלל? מי אתה בכלל? אבל זה המציאות. למה תגיד ברכת? לא זוכר. הוא לא זוכר אם הוא ברך ספירת העומר או לא. איך אתה לא זוכר? מה אתה לא יודע ספירת אתה? אתה לא יודע אם אתה נמצא בנצח שביסוד, אתה נמצא בעוד שביסוד, איפה אתה נמצא? נמצא יסוד שביסוד, היום בערב יש לך יסוד שביסוד. אתה יודע מה היה לך יסוד ביסוד? אתה יודע אתה נמצא איפה אתה נמצא? ובספירות, אתה בספירה מה שנקרא, הגדולה שבגדולה, חוץ ממלכות שבמלכות, זה יסוד שביסוד. תגיד, אז נזכור מה. אני זוכר משהו עם היסוד, אבל לא זוכר איזה יסוד. הכל בסדר גמור. זה פירוש דבר, אנחנו לא מודעים למה שאנחנו אומרים. רבותיי, בוא נחזור לחזרה. רב אלעזר בן הורקנוס, מספרת עליו המשנה. חמישה תלמידים היו לרבי יוחנן, בור סוד שלא מוות איתו. רבותיי, מספר רב אלעזר בן הורקנוס על עצמו. אין לנו את הזמן לקרוא את כל המדרש, תקראו פרקי רב אלעזר פרקים א' ב'. רבי אלעזר בן הורקנוס היה אדם שנולד ילד דיסלקטי. אני לא יודע איך אומרים את זה באנגלית. דיסלקטי. משהו דפוק, לא, דיסלקטי. היום יש אבחון דידקטי ומאבחנים וכל מיני, ומלמדים אותם שיטות. פעם, כולם היו דיסלקטים. כולם היו, כולם קיבלו אותו טיפול, לא קיבלו טיפול, והכל זרם, ברוך השם. אתם רואים שיצאנו נורמליים, גם בלי טיפול. לא, ברוך השם. בקיצור, נולד ילד כזה, האבא שלו היה טייקון, אבא שלו היה הורקנוס, מהשירי ירושלים. אחד מהשירי עולם היה הורקנוס. והבן שלו מתקן, לא ידע כלום. אז מה עשה אבא שלו? מימן לו אברכים שירוצו אחריו ויגידו איתו ברכות. ברכות יגידו איתו. הוא קם בבוקר, עמד שם אברך, אמר ברוך, ברוך אתה, אתה, השם, השם, אלוקנו, אלוקנו, מלך, מלך העולם, העולם, אשר, אשר, קדישנו, קדישנו, מצוותיו, מצוותיו, וציוונו, וציוונו, על, על, נטילת, נטילת, ידיים, ידיים. אותו דבר. אחרי זה אשר, אשר יצר, אשר, אשר יצר, יצר, עת, עת, עת. יופי, גמר שחיז ב-11. בראבו. יופי, אחרי זה מה? אחרי זה אומרים ברכת המזון, 12 ורבע. אחרי שם כמה מתחיל פתח אליהו, מתחיל מלחמה. לא, לא נגמר, וגם רבית, הכל בסדר גמור, מה הספיק ללמוד? יש 3 פסוקים, הכל טוב. 3 אברכים, אחד מ-8 עד 2, אחד מ-2 עד 8, וככה זה הלך. אבא שלו יש כסף, אין שום בעיה, משלם, הכל טוב, אין בעיה, הכל טוב. כמה שנים חלפו? חלפו שנים, יום אחד אבא שלו יושב על האקסל במחשב, רואה שהבן שלו עלה לו עד עכשיו 4 מיליון דולר. מה, הטמבל הזה 4 מיליון דולר? בשביל מה? פטור מכל המצוות, בחייך. משחרר את כל האברכים, נותן להם מכתב פיטורים, משחרר אותם, אומר, בוא אליעזר, מחר בבוקר אין אברכים, אין כלום, אתה פטור מכל המצוות כולם. בוא איתי מחר לשדה. 8 בבוקר שם אותו על הטנדר, לוקח אותו לשדה, נותן לו מחרשה, אומר, פה אתה עומד, הולך הלוך חזור. מסתכל על המחרשה, תופס, אומר, כאן אתה הולך, עם המחרשה, לא חזור, אני בא ב-11, מביא לך אוכל. עושה סיבוב אחד, מתיישב על הרצפה, מתחיל לבכות. אבא שלו חוזר ב-11, רואה רק חרשו רק אחד, ועצרו, יושב על הרצפה, אומר לו, מה אתה בוכה? אומר, אני רוצה ללמוד תורה. הוא אומר, מה ללמוד תורה, מותק? אתה רוצה לראות את האקסל? הנה, בבקשה. החלתי לבנות 4 מקוואות בראשון לציון, במחיר שלך. מה יצא ממך? חוץ מדי פרנסה לאברכים, מה יצא ממך? שום דבר לא. מה אתה יכול לעשות את זה? כלום! אומר לו, אתה חורש, שמעת? אומר, אבא, אני רוצה ללמוד. אומר, מותק שלי, מה לא השקעתי כדי שתלמד? אתה לא מבין? לא נכנס, העץ נכנס יותר טוב. מה לעשות? לא נכנס, עושה טק טק טק, ורמד דפיקה של עץ. לא נכנס כלום. ומה אתה רוצה? אומר, אני רוצה ללמוד תורה. אמר, אני הבנתי, אתה לא רוצה לעבוד קשה, בוא, ניקח אותך למקום יותר. לקח אותו למקום שהאדמה יותר רכה, כאן אדמה קשה, ניקח אותך למקום שהאדמה חולית, יהיה לך יותר קל. יופי, הולך. אבא שלו חוזר, רואה אותו בוכה, אומר, מה אתה בוכה? אומר, אני רוצה ללמוד תורה. אומר, מה אתה ללמוד תורה? אתה לא מבין, ניסינו 28 שנה? לא.
בקיצור, כאן מספר לנו שישב לו, אומרים חז"ל, ישב לו על הרצפה, כך אומרים חז"ל פרקי דרב אליעזר. ישב על הרצפה ובכה. אתם יודעים כמה זמן הוא בכה? פרקי דרב אליעזר. אומרים חז"ל, בואו נראה. ישב לו, אמר לו אבא שלו, למה אתה בוכה? אמר, רוצה ללמוד תורה. אמר לו, אבל לא, בן 28 שנה אתה, ואתה מבקש ללמוד תורה, קח לך אישה, תוליד בנים, ואתה מוליכה לבית הספר. עשתה שתי שבתות ולא טעם כלום, שבועיים. רב לזר בן אורקנוס לא אכל כלום. כמובן שבערב אכל, שבועיים היה בתענית. עד שנגלה לו אליהו נביא זכור לטוב, ואמר לו, בני אורקנוס, רבי לזר בן אורקנוס, למה אתה בוכה? אמר לו, כי אני רוצה ללמוד תורה. רוצה ללמוד תורה? אין שום בעיה. אם אתה מבקש ללמוד תורה, עלה לירושלים אצל רבן יוחנן בן זכאי. עלה לירושלים רבן יוחנן בן זכאי, נשיא ישראל. אמר לו, מה אתה יודע? נכנס לדופק בדלת, כתוב ראש הישיבה. מה אתה יודע? אומר, כלום. אומר, מה זה כלום? אומר, כלום זה חפ למד בב מם סופי. כלום. אומר, אדון עולם, אתה לא יודע להגיד? אז שמע ישראל, יונות, תתת שמע ישראל, עכשיו. אומר, לא, עוד לא יודע שמע ישראל. מה? לא יודע שמה, אני לא יודע שמה ישראל. מה, אני רואה שלך פאות, זה כיפה גדולה על הראש, פאות לסולצלות, מה, אתה לא יודע שמה ישראל? אתה לא מנובה. מה, אתה לא יודע מה שמה ישראל? מה? גם מנובה אומרים שמה ישראל. השבוע דיברתי בכנסת הגדול בשיעור שלי, דיברתי מה הערך של עם ישראל, אמרתי שהקדוש ברוך הוא מעריך כל אחד במצב שלו ב-50 שקל, לא משנה מי. למה? כיוון שכל יהודי בסוף מוכן למות על קידוש השם. ביום שישי התקשר אליי אבא. אבא לילד שקוראים לו נועם אלימלך רוטנברג. זה השם שלו. נועם אלימלך רוטנברג. שמעתם את השם הזה? נועם אלימלך. אתם מכירים נועם אלימלך? ליז'נסק. נועם אלימלך. הילד קוראים לו נועם אלימלך רוטנברג. ילד שלמד בישיבה הכי טובה בארצות הברית. הישיבה, בארץ ישראל. הישיבה הכי טובה. אני לא רוצה להגיד את השם. הכי טובה. עושים שמיניות כדי להתקבל לשם. בסוף החליק, יצא, הגיע לנובה. אמר לי אבא, עזב, שהרגו אותו, אמרו לי החברים שעמדו לידו. תשמע, עזב את הדת, אבל שירו בו את העירייה. המילים האחרונות שלו היה, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. מזה הוא מת. יוצא נשמו סוי באחוד. זה מה שאמר אברהם אבינו. בניך חתו, אם יחו הדושת שמך. אומר רבי עזר יפג'ו. ואז אברהם אבינו אומר, מחו? אמר, ריבונו שלם, תזכור. מה חתו? אוכלים חמץ בפסח, נוסעים בשבת, הכל בסדר. אבל אם תגיד להם למות על קידוש שמך, הם ימותו על קידוש שמך. תזכור את זה. שמגיע הרגע הזה עם אחו קדושת שמך. רבותיי, לא יודע, לא קריאת שמע, ולא ברכת המזון ולא תפילה. מה זה? מי אתה? הוא שואל אותו. אמר, מה אכפת לך מי אני? מה אכפת לך מי אני? אני אדם. אומר ככה, אומר, שב, עמוד עכשיו, עמודך שלושה. עמוד פה, אני אלמד אותך. לא כתוב כמה זמן זה לקח. חז"ל הקדושים רק מספרים שאחרי שהוא לימד אותו תפילה ולימד אותו קריאת שמע ולימד אותו ברכת המזון, התחיל ללמד אותו תורה. אתם יודעים כמה זמן זה לקח? הלכה, שני הלכות בשבוע. זה מה שהוא אמר. שני הלכות בשבוע. וכל השבוע היה הולך וחוזר. בואו נלמד שני הלכות בשולחן ערוך. מניחים תפילין של יד על היד ושל ראש על הראש. זה שני הלכות בשולחן ערוך. אפשר לחזור על זה או אני אתן עוד פעם? מניחים של תפילין של יד על היד, ראש על ראש, בסדר? לחזור עוד פעם? אתם רוצים מבחן אמריקאי? איכן מניחים תפילין? על היד, על הרגל, על הבטן, או על ה... תעשו בבקשה צמנובי. שבועיים! שבועיים! אומרים חז"ל. היה חוזר על שני הלכות בשבוע! החברים שלו הביאו לו אוכל לחדר, הוא לא אכל. היה הולך מנחים סיני של יד על יד שראש על ראש, של יד על יד שראש על ראש, יד על ראש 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 על ראש. אחרי שבוע הבא למבחן, הוא נכנס, הוא יודע ששני הלכות, הוא יודע שני הלכות, מחוייך מאוזן לאוזן. רבי אומר, יש, יש לו לייק, בואו קשה. נכנס הרבי, אומר, נו, מה אתה יודע? מניחים תפילין, איפשהו פתח את הפה, אומר, סגור מה את הפה. אומר לו, מה קרה? אומר, אתה יודע איזה סירחון יוצא לך מהפה? פיכס, אומר לו, מגעיל. פרץ בבכי, אומר, למה אתה בוכה? שואל אותו. כי עמדתני מלפניך כאדם שהוא מוכה שחיל. שמת אותי כי יש לי איזה צרד. מה אתה עושה פיכס? אמר לו, מה אני יכול לעשות? אני איסטניס. אני איסטניס, אני לא יכול לעמוד בסירחון הזה. לא יכול. אמר לו, בוא אני אבחן אותך. רבי אליעזר פרץ בבכי, אמר, יבואו ימים
שאנשים יעמדו על החלונות כדי לשמוע אותך. שמעתם? חז"ל הקדושים מספרים שבסוף רב אליעזר בן הורקנוס הפך למה? בור סוד שאינו מאבד טיפה. מספר המדרש, ואני רוצה לסיים, מספר המדרש, שרב אליעזר בן הורקנוס היה בישיבה, חלק לא כתוב כאן, חלק כתוב במדרש אחר, היה בישיבה, ויום אחד בא הורקנוס, אבא שלו, לישיבה. למה? הוא רצה לחלק את הנכסים שלו, ורצה לזרוק את רב אליעזר בן הורקנוס מהצבא, שלא יקבל גרוש. למה? הוא ברח מעבודה. הוא מגיע לישיבה, באותו יום מרחה סעודה לגומרה של תורה. סיימו! מסכת! סיימו סדר נזיקין בישיבה. מרחה סעודה לגומרה של תורה. מי היה שם? כל עשירי ירושלים היו שם. רב אליעזר בן הורקנוס, בן ציטיט הכסת, קל בסבוע, כולם, כל התומכי תורה יושבים בראש, ליד רב יוחנן בצקאי. פתאום התלמידים שומעים, מגיעה לימוזינה, לימוזינה, שמונה סוסים, מגיע כזה לימוזינה, של מיליון דולר כזה, אחד חדש, חריקת בלמים, כל הבחורים נעמדים על החלון, לראות מה הגיע. וואו, איזה כל הבחורים, איזה אוטו, וואו, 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 כולם הולכים לחלון. תקלים על החלון, מי יורד? הורקנוס. משרת, פותח לו את הדלת, הוא יורד, תומך. התלמידים רצים מהר. רב יוחנן בן זכאי אומר, הרב, אתה יודע מי בא? אבא של רב אליעזר. אבא של רב אליעזר בא. יפה מאוד, אבא של רב אליעזר מגיע. ניגש רב יוחנן בן זכאי לרב אליעזר, אומר, אני מבקש ממך בקשה. תן דרשה! תן דרשה לסיומה של תורה. אומר, רב, אני אתן דרשה. כשאתה לידי, הרב שלי, יש לי, אם אתה דציבור, אני אגיד דרשה שאתה פה. אני מפחד. אומר, אז פחד. תגיד דרשה, אני יוצא החוצה. אומר, אם אתה יוצא החוצה, אני אגיד דרשה. יפה מאוד. יצא החוצה, נכנס רב אליעזר בן הורקנוס, הושיב אותו במזרח, אמר, ועכשיו, נכבד את תלמידנו היקר והדגול, רב אליעזר בן הורקנוס, תעשה דברי ברכה לגומרה של תורה. אבא שלו יסתכל, מי, מי? מי? רב אליעזר בן הורקנוס, מי? רב אליעזר בן הורקנוס, הבן שלי מדבר דברי תורה? הוא לא יודע קריאת שמע, ברכת המזון, הוא דברי תורה? נעמד הרגליו והתחיל לדבר. אומר המדרש, אני מקריא לכם, והיו כיותי לו קרניים מהראש, כמו קרנותיו של משה רבינו. היה רבי אליעזר יושב בדורוש, ופניו נראות כאור החמה, וקרנותיו יוצאות כקרנותיו של משה רבינו, ואין אדם יודע אם יום אם לילה. אור! בא רבן יוחנן בזכאי מאחוריו ונשקו על ראשו. אמר לו, אשריכם, אברהם יצחק ויעקב שיצא זה מחלתכם. אשריכם, אברהם יצחק ויעקב. גם הורקנוס אומר, סליחה רבי, this is my son, what אברהם יצחק ויעקב? My name is הורקנוס, אתה קורא לו לתורה יעמוד רבי אליעזר בן אברהם יצחק ויעקב? איך אתה קורא לו? יעמוד רבי אליעזר בן הורקנוס. אז מה עכשיו אברהם יצחק ויעקב, איך הגעתם פה? אומר, פתאום רבי אליעזר רואה את אבא שלו, אבא! מה אתה עושה פה? מה אני עושה פה? באתי לזרוק אותך מהירושה שלי, לזרוק אותך מהירושה. עכשיו שאני רואה מה יצא ממך, כל הכסף אני נותן לך, האחים שלך שום דבר, והכל אני נותן לך. אתה יודע כמה כסף יש לי? 100 פקידי בנק לא יוכלו לספור כמה כסף יש, גם יש להם מכונה, בחיים לא יוכלו לספור כמה כסף יש. אין שום ביט שיכול להעביר את זה, מתפוצץ המכשיר, כמה כסף שאני מכשיר לך. אל תדאג, אומר הכל בסדר גמור. שמעת? אל תדאג. אומר לו רבי אליעזר בן הורקנוס, אבא, תאמין לי, אם הייתי רוצה כסף, היה לי הרבה כסף. למה? לא ביקשתי מהקדוש ברוך הוא, אלא תורה בלבד. אם לא הייתי מבקש מהקדוש ברוך הוא, הדמעות שהורדתי, היית אומר, אם אני רוצה, נתן לי קרקעות, קדוש ברוך הוא נותן לי קרקעות. אם הייתי מבקש ממנו כסף, היה נותן לי כסף, שנאמר לי הכסף ולי הזהב. לא ביקשתי מהקדוש ברוך הוא, אלא תורה בלבד. כמו שם אני אמר לאבא, רבי אליעזר, לא רוצה, תן לי חלק כחלק עם האחים, לא רוצה יותר. עד כאן דברי פרקת רבי אליעזר, פרק א' ב'. רבותיי, בא הרב נתן וייכטוגר, ושואל שתי שאלות. א', הוא שואל, מה אמר לו אליהו הנביא? למה אתה בוכה? הוא אומר, אני רוצה ללמוד. אתה רוצה ללמוד? לך לישיבה של רבי יוחנן בן זכאי. תגיד, זה לא הכשלה? אתה לא מכשיל אותו? למה אתה מכשיל אותו? רבי יוחנן בן זכאי זה הטופ של הטופ, בחייך, שם אתה שולח אותו ללמוד, אתה יודע לאיפה שולחים ללמוד? יש ישיבה למתחילים, שלח אותו, אני לא יודע מה יש לכם פה באמריקה, יש בארץ ישיבות, מה שנקרא,
לבעלי תשובה בתחילת דרכם, שם בלבד, יפה מאוד. מה, אתה בא, אתה שולח אותו? אני לא מבין, להבדיל. אתה רואה פה ברחוב בו בראשי, אתה רואה בן אדם עם גיטרה וקוקו ו-12 עגלים כנגד 12 שבטים. הוא רואה אותך, פה נכנסת בית הכנסת, שערי עזרא, רואה אותך, נתיבי עזרא, רואה אותך פה, אומר, אוי, רבי, רבי. אומר, אני רוצה ללמוד בישיבה. ישיבה אומר, מה אתה יודע? אומר, everything. שום דבר לא יודע. ושום דבר זה everything? לא. אה? nothing, nothing, סליחה. אני אלמד אנגלית, עוד 7-8 ביקורים. nothing. לא יודע שום דבר. לא יודע שום דבר? אם אתה לא יודע שום דבר, לך ללייקווד. לייקווד. You know, רבן קוטלר, you know, רבן קוטלר. שם הכי טוב. תגיד, אתה בסדר? יש ישיבות שנקרא סוימך נויפלי. איפה אתה שם אותו באחר? שם אתה שם אותו? מה, הכל בסדר? אליהו נביא, מה זה? כך הוא שואל. רבותיי, שאלה נוספת, אם שאלו אותו מה הוא אומר, לא ביקשתי מהקדוש ברוך הוא אלא תורה בלבד. זה מה שביקשתי, תורה בלבד. רבותיי, אם אתה אומר לא ביקשתי אלא תורה, אז אלא תורה, מה זה אלא תורה בלבד? אומר הרב נתן ויכפוגל, מה כתוב פה רבותיי, גילוי אליהו לכל אחד מאיתנו. אמר אליהו הנביא, אם אתה רואה בן אדם שבוכה כי הוא רוצה ללמוד, הבן אדם הזה יהיה תנא בישראל. אתה רואה בן אדם בוכה באמצע הרחוב, אתה רואה בן אדם בוכה, אתה רואה אותו למה הוא בוכה. אתה רואה בן אדם, הוא אומר, למה אתה בוכה? מה הוא יגיד לך? מה יגיד לך? לא לדבר פה באמריקה, אף אחד לא יתגע, אף אחד לא יסתכל למה אתה בוכה. כולם המשיכו, הלאה, עדיקו את הבינקר, ניסו. אבל אתה רואה בן אדם, בבני ברק, יושב על הכיסא, בוכה, אתה לא תיגש, תגיד לו, סליחה, אני יכול לעזור לך משהו? יכול לעזור לך משהו? היה משהו, יפה מאוד. אספר לכם סיפור. הרב אלימלך פירר, שמעתם עליו פעם? הרב פירר, אדם צדיק, יסוד עולם, עוזר לאנשים בענייני רפואה, הגיע פעם לבקר, זה אחד שתומך במוסדות שלו, תומך במוסדות של עזרה למרפא. אז אותו תומך, נסע וחזרה לארצות הברית, הרב פירר נסע אליו לירושלים, לקבל את פניו, לבקר אותו. כשהוא נסע לבקר אותו, אז אחרי שהוא עלה, אומר לו, איפה אתה? אמר, אני חוזר בחזרה למעל התעופה בן-גוריון. אומר, בוא, אני אקח אתכם חזרה באוטו. טוב, אומר, אבל אני רוצה להתפלל בכותל קודם. טוב, הולכים לכותל. מגיעים לכותל, רואים יהודי עם שטריימל. אתם יודעים מה זה שטריימל? שטריימל חסידי. יושב ליד הכותל, עומד, עם יד מונחת על הכותל, בוכה בדמעות שליש, עם שטריימל בקיצ'ה, יום חול, לא שבת, יום חול, שטריימל בקיצ'ה, בוכה בדמעות שליש. אומר הרב פירר לאותו עשיר, תשמע, או שהוא צריך אותי כי הוא חולה, או שהוא עני, הוא צריך אותך. אז בואו נעשה את זה שכנו. אם הוא עני, אתה תעזור לו. אם הוא חולה, אני אעזור לו. ואם הוא חולה וצריך לעשות את הפריט, השלמו לעזור לו. בסדר, סגור, בסדר. ניגש אליו, דופק לו בגב, מסתכל, אומר, שלום, אני קוראים פירר, לא קוראים ג'קי, אומר, מה, למה אתה בוכה? אנחנו יכולים לעזור לך? אומר, למה, אתה צריך לעזור לי? אומר, לא, אנחנו רואים אתה בוכה, סימן שאו שאין לך כסף או שאתה חולה. הוא אומר, לא, לא, לא. הוא אומר, אז מה אתה בוכה? הוא אומר, היום גמרתי את השבע ברכות של העשירי, של הילד העשירי שלי, ואני בוכה כי אני מודה לקדוש ברוך הוא שאני לא צריך לא אותך ולא אותו. אז זה אני בוכה! אני אומר, תודה רבה! זה לא דמעות של צער, זה דמעות של בכי! אמר לי פעם רופא עיניים, אמר לי. הייתי רופא עיניים, אז אמר לי, תשמע, דמעות שמלוכות זה דמעות של צער. דמעות של שמחה, דמעות מתוקות. אמר לי, בדוק ומנוסה, רופא דתי, אמר לי. טוב, מאז שהוא אמר לי זה, לא היה לי אף פעם דעות מתוקות, כי אף פעם לא שמחתי, לא היה לי משהו. לפקוד, לא, דעשה, אני שמח, אבל לא לפקוד. הייתי בחתונה. עבר שלי חיתן את הבת שלו בת 26. נגמר החתונה, כולם התחילו לעלות, התזמורת, נשארתי אני והוא. התחבקנו ככה, הייתי טוב הרבה בתקופות הקשות שלו. הוא נשב על הכתף שלי, פרץ בבכי. מה זה בכי? חממתרה של מים. מה שבכי? ואז ניצלתי את העובדה, אומר לו, יעקב, אתה יכול לעשות טובה? תקח דימה אחת, תגיד לי אם זה מתוק. הוא חשב להשפס אותי, אומר, תגיד, אתה דפוק? אם לא הייתי מתבייש שאתם לא נותן לי, אני איתם. הוא אומר, מה, זה כל כך חשוב? כן, זה חשוב, אני רוצה לבדוק משהו. לקח את הדימה, אומר, מלוח. מלוח? הרופא אמר לי, שאם זה דמעות של שמחה, מה, אתה לא שמח שהתחתנה? הוא אומר, אני שמח שהתחתנה, אבל הדמעות האלה זה מהחובות. לכן זה מלוח. הבנתם רבותם? פוגש אותו בוכה, בניו יורק אף אחד לא יתקל, בבני ברק אתה תסתכל עליו? ודאי שתסתכל עליו. ודאי, תחד אדוני, למה אתה בוכה?
אמרת, אני בוחר, כי אני רוצה ללמוד תורה. לאיפה תשלח אותו? ללייקווד! לפוניביץ', לחברון, לאיפה תשלח אותו? איפה תשלח אותו? אין לך לאיפה לשלוח אותו. תשלח אותו לישיבה כזאת, שמתחילים. אומר רבי יוחנן, אומר לו רבי אליהו הנביא, אם אתה בוכה כי אתה רוצה ללמוד תורה, לך ישר לישיבה של אליהו הנביא. ישר רבי יוחנן מזכאי. כי אתה תהיה תנא. הבנתם? זה היסוד של פורו אדומו. אליעזר בני אומר, רגלה בת שמתה, פרה בת שתיים. למה הקדוש ברוך הוא למד דיני פרה אדומה? זה חוק! חוק בטבע! אדם שבוכה כי רוצה ללמוד תורה, הוא יהיה בור סוד שאינו מאבד טיפה. אדם בוכה כשהוא מאבד את ממונו, אדם בוכה שלא הולך לו בעסקים, אדם בוכה כשלא הולך לו בילדים, שם הוא בוכה. אם אתה מסוגל כשאתה אומר בחג השבועות, ותן בליבנו בינה להבין, להשכיל, לשמוע, ללמוד ולמד, שם אתה בוכה. בוכה! לא ככה! בוכה! וזה בטוח מלוח. לא הדמעות של שמחה, אלא אתה בוכה באמת כי אתה רוצה ללמוד תורה. מובטח לך. חוקה חקקתי, גזרה גזרתי. זה החוק. אבל צריך לזה התניה. מה התניה? כמו שאמר רבי לזר, לא ביקשתי אלא תורה בלבד. יש שם הרבה אנשים שרוצים תורה, אבל תורה עם דרך ארץ. תוירו וגדו לו במוקו ימיך. רוצים תורה, אבל maybe 10 מיליון דולר. A little Torah. לא. תורה בלבד. אתם יודעים מה זה תורה בלבד? היום אין צ'קים, אבל לפני כמה דורות היה צ'קים, או שיש היום צ'קים, אני לא יודע מה יש. יש צ'קים עוד מלאה בארצות הברית, צ'ק. איך אדם כותב צ'ק? אתה כותב למישהו צ'ק, יש אחד כותב 1,000 במספרים, וכותב ליד $1,000, נכון? אחד כותב $10,000, יופי. יש כאלה שאומרים $10,000 בלבד, נכון? יש כאלה בלבד, יש לכם בלבד? יופי, בלבד! יש כאלה אחרי הבלבד עושים פס, עד הצד השם נשאר בלבד, נכון? למה אתה עושה את זה? בשביל מה אתה עושה? כתבת כבר בלבד! אם אתה תכתוב $1,000, אולי ייקח עת, תכתוב $1,000 ויעשה מאוד אפס, יעשה 800, יהיה 1,800, כן? $1,800, נכון? יופי, קח את אותו עת ויעשה, זה פקיד טמבל אחד שלא יראה שיש הבדל, יעביר אותו, נכון? אתה מפחד, אתה רוצה בלבד! אבל אחרי שכבר כתבת בלבד, בשביל מה אתה עושה קו? אומר ליתר ביטחון. שיהיה, בשביל מה? מה, שלמה אתה מקשקש? מה, יש לך תאיתים? מה זה? דבר מאוד יקר היום איתי. מה אתה עושה את זה? אלא מה? בלבד. יש חשש שייכנס משהו. אומר רבי אליעזר, לא ביקשתי, אלא תורה בלבד. זה מה שביקשתי. כשמשה רבינו עלה למרום, מתה על הקדוש ברוך הוא שיושב ועוסק בדיני פורה אדומו, ואומר, עגלה בת שנתה פרה בשתיים, דברי רבי אליעזר, מה הוא לומד פורה אדומו? פרה אדומה חוקה חקקתי, גזרה גזרתי, במראה נתתי לכם פרה אדומה. למה? זה חוק! אתה רוצה לדעת מה חוק התורה, איך גדלים בתורה? לגדול בתורה יש חוק. מהו החוק? תהיה לך תשוקה, שיהיה לך רצון, נחשפה וגם קלטה נפשי. את אותו תשוקה שיש לך לכסף, את אותו רצון שיש לך להעשיר, תיקח את הרצון הזה, תעביר אותו לגנרטור של תורה. זה הרצון. אותו גנרטור שעם ישראל יצא ממצרים, יש לו מנה רוצה 200. מי זה? זה משה רבינו. אוהב כסף, לא יסבע כסף. זה מוישה רבינו שעליו נאמר, אוהב מצוות לא יסבע מצוות. שנאמר, אז יבדיל משה שלוש ערים בעבר ירדן מזרח השמש. בשביל מה? הרי כל זמן שאין ערים שבארץ ישראל קולטות, אין בעבר ירדן קולטות. שרבינו, חצי מצווה, רבע מצווה, אוהב כסף. אף אחד לא אומר, אם אין בעסקה הזאת $500,000, אני לא ניגש. אין $500,000, הרי יש $100,000. 50 הולך לישיבות, 50 הולך לך, מה קרה? אתה לא טוב? מה קרה? הכל בסדר, מה קרה? השיטה הזאת של התשוקה לכסף זה אותו תשוקה שצריכה להיות לתורה. כסף מלשון כיסופים, צריך להעביר את הכפתור. זה ההכנה שלנו לקראת קבלת התורה. טוב לי תורת פיך מאלפי זהב וכסף, זו התורה. מאלפי זהב וכסף התורה זה הדבר שכולנו צריכים לדעת לקנות אותה, זה היסוד הגדול. לכן כל יציאת מצרים היה בצורה הזאת של ריבוי הממון, כדי להביא לנו את התשוקה לכסף, אלה הדברים. יזכנו הקדוש ברוך הוא בעזרת השם. מגיע חג השבועות, כידוע לכולם, זה חג של קבלת התורה, זה חג שהקדוש ברוך הוא קובע כל אחד ואחד כמה חלק יקבל בתורה, לא רק הוא, גם הוא ובני ביתו, נידונים על פירות האילן, האילן זה האדם, הפירות זה הילדים שלו, כמה תורה הוא ילמד, כמה חשק יהיה לו ללמוד תורה. יש הרבה אנשים שבאים ללמוד תורה, אבל מה שהם עושים אחרי 4 דקות מלימוד תורה, מתקשרים מלאכי השרת. מתחיל השיעור 5 דקות, רואה אותו מסכים למה שהמגיד שיעור אומר, עד סוף השיעור אין לו שום הערות. שום הערות.
הוא עוטה מהשיעור, אומר למגיד שיעור, היה שיעור חלומי במפורט יוסף. רבי חנניה בן עקשיא הגואל זה האיש שהוא תמיד מחכה לו. רבי חנניה בן עקשיא הגואל. זה כיף ללמוד ככה. אתה בא לשיעור ואתה לא יודע מה מדברים, כשמה באת, גם בשביל זה צריך לבוא. אבל אתה בא לשיעור ואתה מבין תורה, אתה חוזר הביתה, מאור שבתורה, הדבר הזה הוא דבר נפלא. מי יכול ללכת לעבור את היום בלי תורה? זה הדבר שכולנו צריכים, ליקר תורה, לאהוב תורה, אלה הדברים שיש לנו. נמצא כאן הרב נפתלי, מיקיר הכרתא דראשון לציון, פועל גדולות ונצורות בנושא טהרה, מקים מקווה טהרה בארץ ישראל בראשון לציון, מוסדות בית נשיא שבנשיאותו, מכבד אותו בעזרת השם, הולך להקים מקווה טהרה גדול בראשון לציון, מכבד אותו בעזרת השם, לשאת כמה דברי ברכה לכבוד האירוע הזה. כל הכבוד הרב, אנחנו מודים לרב שתרם כבוד בשבילנו מארץ ישראל לבוא לקהילה פה לא כמה קהילות, הכל בשביל לעורר את הנושא הזה של חיזוק הטהרה בארץ הקודש ובעולם. מה שהרב דיבר על שבני, רבי אליעזר בני אומר ככה ובני אומר ככה, על אותו רעיון יש מדרש ידוע שדוד המלך אומר לקדוש ברוך הוא, בשעה שכל מלכי מזרח ומערב ישנים על מיטתם, דוד המלך אומר שכל המלכים יושבים עד שעה מאוחרת, לא מעניין אותם, יש להם את העבדים שעושים כל העבודה, אני באותם שעות האלה, אני ער בשביל להפוק בשליה ושפיר לתאר אישה ובעלה. אני, אם הייתי עושה, יושב ללמוד את כל דיני כתמים ולהביא כל מיני שאלות בהלכה, איך לתאר אישה לבעלה. מה אתה רואה מפה? דוד המלך היה עושה בדברים כל זה, הכל בשביל לתאר אישה לבעלה, זה לא דברים שבדברים דברים קלים. כמה חשיבות הנושא של טהרת הבית. רבותיי, אני למדתי פורט עושה לפני יותר מ-40 שנה, מורי ורבי הגאון רבי יהודה צדק עליו השלום, היה אומר לי, תדע לך, שהגאולה תלויה בעניין הזה של שמירת הטהרה. אתם יודעים שדורות שלמים, אבותינו, אבות אבותינו, לא ידעו לקרוא, לא ידעו לכתוב, אבל מצוות התורה ידעו לקיים קלה כבחמורה. כשאני אומר, אז אני נזכרתי עכשיו כשהוא אומר לי, תדע לך, הגאולה תלויה בדבר הזה. זה ממש כמו שאמרנו, דוד המלך, הרי זה סמל של המשיח, סמל של מלכות המשיח, הוא מרמז לנו פה, שהייתי עוסק בשליה ושפיר לתאר אישה לבעלה. אתם לכם מושג, רבותיי, לצערנו, למגינת ליבנו, כמה יש אמרצות בנושא הזה. כמה אנשים לא יודעים. אתם ברוך השם פה בקהילות, ברוך השם כל קלה שמתחתנת מקבלת הדרכה, והרבנים ערים לנושא הזה, ואנשים מתרוכו לנושא הזה. אצלנו בארץ דלים דורות, או עלינו דורות על גבי דורות, שלא יודעים מה זה הדבר הזה. הרב אמר לי עליו השלום, כל דבר שתעשה בטהרה יהיה לך הצלחה, וכל דבר יקרב את הגאולה. שימו לב רבותיי, לפני שלוש שנים, פחות משלוש שנים, אני התעוררתי לעשות דבר שאף אחד בעולם לא יודע, אולי עשו את זה, לא יודע עוד מישהו, אבל אני מה שעשיתי, הכרזתי אצלנו בעיר, הלכתי למועצה הדתית, ותכריזו, כל קלה, כן, חילונית, שבאה אצלנו ללמוד שש שיעורים בהלכות טהרה, אני הטענה שלי, אני תמיד טוען, שמה שכל החילונים בארץ לא יודעים, בגלל שלא לימדו אותם. אם ילמדו אותם, הם ישמרו טהרה כמו שצריך. אמרתי להם, תכריזו כל קלה שתבוא ללמוד אצלנו, יש לנו מדינות מיוחדות, היא תקבל מענק של $800. יותר מ-2,000 שקל. בארץ זכות נכבד לקלה, זה הדבר יפה, דבר מכובד. אמרו לי, תביא את הכסף לפרסם. הסתובבתי בעולם כמה זה, הבאתי כמה עשרות אלפי דולרים, שמתי קופה, תתחילו להכריז. רבותיי, בשנתיים האחרונות למדו אצלנו קרוב ל-80 קלות. וכולם חילוניות. וכולם קיבלו, כל אחת קיבלה את מה שמגיע לה. לכן רבותיי, אני באתי פה בשביל לעשות אתכם שותפים לדבר הזה. כל מי שותף, להיות שותף במצווה הזאת, מי שלא יכול לבוא ללמד, אז תעזור למי שמלמד. מי שנייש, מי שעוזב בדבר הזה, הוא פשוט שותף בדבר הזה, שעוד בית בישראל ייבנה בקדושה וטהרה. וזה חלק מהפעילות של המפעל הגדול שלנו, שאנחנו גם יוצאים בשבתות לרחבי הארץ, גם לתת התעוררות בנושא הזה של הטהרה. וגולת הכותרת זה בניית המקווה, אנחנו בונים עכשיו את המקווה הכי גדול בארץ. זה מקווה של 1,000 מטר, 1,000 מטר, זה בריכות מיוחדות, זה הכל בשכלול והכל בפה ועדה, למה? אנחנו נמצאים בשכונה
שיש שם 120 אלף תושבים, יש סך הכל שתי מקוואות קטנים, ככה מקוואות קטנים כאלה של ההסתדרות, קטנים כאלו. לכן אנחנו חייבים לעשות משהו ענק, מולנו בנו קאנטרי קלאב של 14 אלף מטר. אנחנו חייבים לצאת משהו יפה יותר, כדי שאנשים יבואו, ולא באזור לא דתי, אם אנחנו משכנים אנשים הבאים. עם ישראל זה עם קדוש. שימו לב, עם ישראל זה עם קדוש. אני מהזמן, הייתי מספר לכם פה סיפורים על משפחות, איך שהתחלנו איתם, ולאט לאט זה ביום ברוך השם, הם גם שומרים וגם דואגים שאחרים ישמרו. כל זה בגלל שעם ישראל זה עם קדוש, ברגע שאתה מלמד אותם, הם מקבלים. אנחנו רוצים פשוט שאנשים שותפים פה בדבר הזה, אפשר לתת תורת קבע, אפשר לתת בכרטיס אשראי, יש פה כרטיסים, יש פה סורים, יש פה ככה. קלה ממוצעת $800 תרומה, אבל יש אפשרות לתת חבילת ישועות. חבילת ישועות זה אלף, זה מטר במקווה, זה $1,800. יחד עם זה עוד קלה, ביחד זה $2,600. מי שנותן את זה מקבל פה איזה שער עם הישיבה, וגם הרב חותם על זה, ויש פה איזה סגולה לחתן וקלה, יש פה סגולה דרך שקיימה, וגם יש מזוזה שהרב ייתן ברכה, מזוזה מכסף, עם קלף מיוחד, ודעת השם מי שרוצה. לעשות את זה בזריזות, שנוכל להתחיל להביא. בסדר. מי שירצה למלות, יש פה בכל מיני אופנים של תשלום, אפשר לעשות את זה, יזכו למיוחד. תן לאנשים קצת, אולי קצת מי שרצה לבוא לחתום, אחרי זה.